שפתחתי גן של פולה בן גוריון, ובן גוריון בא ל... זה היה... בן גוריון בא אל הגן שלך. והיינו שני גנים צמודים. ופתחנו את הגן, אני, איך קוראים לזה, אני נשאר, הייתה איזה תקן ואנחנו נשארנו בגן. וזהו, וקוראים בחיים שלי. איזה כבוד! בן גוריון בא לה, דיברתי איתו? זה היה. דיברתי איתו? איפה אני? הרחיקו. הוא גן חדש. ואת הגן החדש הזה נתנו לך? כי? לא יודע, קיבלתי אותו. זה אחרי שעברת מקריית אתא. כן. זאת אומרת, את בעצם פעם ראשונה שמגיעה לקריית מוצקי, נכון? כן. ואת מקבלת גן חדש. מקבלת גן חדש עם כלום, כמו שאומרים. רגע, גן חדש עם כלום מבחינת ציוד. כן, כן. ואת לוקחת את הגן הזה ובונה אותו בשתי ידייך. ואנחנו בונים, כי יוסי הרבה עשה שם. עכשיו חשבתי, יוסי עשה, יוסי עשה... הצערירות המון, המון. הצערירות לגן. כן, שם הדרכים, ואתה... המון. אז הוא היה חוזר מהעבודה שלו, בין משמרת א' למשמרת ג', הוא היה בא לעבוד בגן. הרבה איזה מה את אומרת שככה צינח אותם באופן מיוחד? כן, הוא עשה מדפים לספרייה ובגן. היה לי מדפים, זה היה כיף, וככה היו שתם הספרים. מחזן הסידר, היה מקלט. כן, הוא עשה סידר, עשה את הספרים.